הורים יקרים, המופע עומד להתחיל. אינכם מתבקשים לכבות את המכשירים הסלולריים. צפייה מהנה. פה יש את הקליפ שאין לנו כרגע. פה, עכשיו. מפה זה כאילו הקליפ. יומני היקר, היום ישראל חוגגת 63 ואני חוגגת 11. הבטחתי לאמא שאנסה לכתוב יומן, כמו שהיה לה פעם, ואני חייבת לציין ש... זה ממש ממש משעמם! אמא! אני כותבת על הלוח בפייסבוק, אם את רוצה תעתיקי למחברת. ביי! אל תבכי בכל סיום יש התחלה, בכל סיום יש התחלה.